שקראתי לו מזמן שצריך לבחור ממש בפינצטה את מי שאתה מספר לו את החלומות שלך. כי זה נורא נורא חשוב שאתה חולם איזה חלום, ואם אתה מספר אותו לחבר טוב שיודע שיכול להכיל את החלום שלך, אז כאילו, אז עדיף לך את זה מאשר עכשיו, וואי, זה אומר ככה וככה וככה, ואתה מסתובב עם ספריית סרטים בראש, כאילו, על, על מה החלום הזה מסמל, והוא לא מסמל כלום. אז כאילו, אני חושב שגם ככה צריך לנהוג עם המוזיקה שלך, עם השירים שלך, בטח בזמן עשייה ויצירה והקלטות. וגם אני, שאני עכשיו צריך להגיש מיקס לצורך העניין, ואני צריך, צריך מישהו שיסתכל על זה, צריך מישהו שיראה את זה, שישמע את זה, ומספיק משפט אחד מבחינתי, וזה משנה המון המון דברים. תלוי באיזה שלב גם, אתה יודע, בשלב ההפקה לפעמים אני עושה נגיד הורדות מהאולפן, ואני משמיע את זה לחבר, ואז הוא אומר לי, תשמע, פה ככה, ככה וככה וככה, ואז אני עושה את זה, וזה פתאום פותח לי שביל חדש. אז אני חושב שזה כן, זה מימד של הפקה. אמנם הוא לא ישב שם באולפן ואמר את זה, הוא לא ישב ובילה איתי יום שלם, אבל הוא אמר משפט אחד שאני לקחתי, וזה שינה את, את המון המון דברים, וצריך מאוד, כאילו, ככה לבחור בקפידה, מי שבעיניי לפחות, מי שבאמת מאזין לדברים בזמן של פרוסס, כאילו.